פרק ע"ג מזמור לאסף, אך טוב לישראל אלוהים, לברי לבב. ואני כמעט נטיו רגלי, כעין שופכו אשורי. כי קינאתי בהוללים, שלום רשעים אראה. כי אין חרצובות למותם, וברי אולם. בעמל אנוש אינמו, ואם אדם לא ינוגעו. לכן ענקתמו גאווה, יעטף שיט חמס למו. יצא מחלב עינמו, עברו משכיות לבב. ימיקו וידברו ברע עושק, ממרום ידברו. שטו בשמיים פיהם, ולשונם תהלך בארץ. לכן ישוב עמו הלום, ומי מלא ימצאו למו. ואמרו איכה ידע אל, ויש דעה בעליון. הנה אלה רשעים, ושלבי עולם השיגו חיל. אחריק זיקיתי לבבי, וארחץ בניקיון כפיי. ואהי נגוע כל היום, ותוכחתי לבקרים. אם אמרתי אספרה כמו, הנה דור בניך בגדתי. ואחשבה לדעת זאת, עמל הוא בעיניי. עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם. אך בחלקות תשית למו, פלתם למסועות. איך היו לשמה כרגע, ספו תמו מן בלהות. כחלום מהקיץ אדוני בעיר, צלמם תבזה. כי התחמץ לבבי, וכליותי אשתונן. ואני בער ולא אדע, בהמות הייתי עמך. ואני תמיד עמך, אחזת ביד ימיני. בעצתך תנחני, ואחר כבוד תיקחני. מי לי בשמיים, ועמך לא חפצתי בארץ. כלה שארי ולבבי, צור לבבי וחלקי, אלוהים לעולם. כי הנה רחקיך יאבדו, הצמת כל זונה ממך. ואני קרבת אלוהים לי טוב, שתי באדוני אלוהים החסי, לספר כל מלאכותיך. פרק ע"ד משכיל לאסף, למה אלוהים זנחת לנצח? יאשן אפך בצאן מרעיתך. זכור עדתך קנית קדם, גאלת שבט נחלתך, הר ציון זה שכנת בו. הרימה פעמיך למסועות נצח, כל הרע אויב בקודש. שאגו צורריך בקרב מועדיך, שמו אותותם אותות. יוודע כמביא למעלה בסבך עץ, קרדומות. ועתה פיתוחי היחד, בחשיל וחילפות יהלומון. שילחו באש מקדשך, לארץ חיללו משכן שמך. אמרו בליבם נינם יחד, שרפו כל מועדי אל בארץ. אותותינו לא ראינו, אין עוד נביא, ולא איתנו יודע עד מה. עד מתי אלוהים יחרף צר, ינאץ אויב שמך לנצח. למה תשיב ידך וימינך? מקרב חייקך קלה. ואלוהים מלכי מקדם, פועל ישועות בקרב הארץ. אתה פוררת בעוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים. אתה ריצצת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם לציים. אתה בקעת מעיין ונחל, אתה הובשת נהרות איתן. לך יום, אף לך לילה. אתה הכינות מאור ושמש. אתה הצבת כל גבולות ארץ. קיץ וחורף אתה יצרתם. זכור זאת אויב חרף אדוני, ועם נבל נייצו שמך. אל תיתן לחיית נפש תורך, חיית ענייך אל תשכח לנצח.
הבט לברית, כי מלאו מחשכי ארץ, נאות חמס. אל ישוב דח נחלם, אני ואביון יעללו שמך. קום האלוהים ריבה ריבך, זכור חרפתך מיני נבל, כל היום. אל תשכח כל צורריך, שעון קמך עולה תמיד. פרק ע"ה. למנצח על תשחט מזמור לאסף שיר. הודינו לך אלוהים, הודינו וקרוב שמך, סיפרו נפלאותיך. כי אקח מועד, אני מישרים אשפוט. נמוגים ארץ, וכל יושביה, אנוכי תיקנתי עמודי הסלע. אמרתי להוללים אל תהולו, ולרשעים אל תרימו קרן. אל תרימו למרום קרניכם, תדברו בצוואר עתק. כי לא ממוצא וממערב, ולא ממדבר הרים. כי אלוהים שופט, זה ישפיל וזה ירים. כי חוס ביד אדוני, ויין חמר מלא מסך, ויגר מזה, אך שמריה ימצאו ישתו כל רשעי הארץ. ואני אגיד לעולם, אז אמרה לאלוהי יעקב, וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיק. פרק ע"ו. למנצח בנגינות מזמור לאסף שיר. נודע ביהודה אלוהים, בישראל גדול שמו. ויהי בשלם סוכו, ומעונתו בציון. שמה שיבה רשפי קשת, מגן וחרב ומלחמה סלע. נאור עתה אדיר מהררי טרף. השתוללו אבירי לב, נמו שנתם ולא מצאו, כל אנשי חיל ידיהם. מגערתך אלוהי יעקב, נרדם ורכב וסוס. אתה נורא אתה, ומי יעמוד לפניך מאז אפך? משמיים משמעת הדין, ארץ יראה ושקטה. בקום למשפט אלוהים, להושיע כל ענבי ארץ סלע. כי חמת אדם תודך, שארית חמות תחגור. נדרו ושלמו לאדוני אלוהיכם. כל סביביו יובילו שי למורה. יבצור רוח נגידים, נורא למלכי ארץ. פרק ע"ז. למנצח על ידותון, לאסף מזמור. קולי אל אלוהים ואצעקה, קולי אל אלוהים, והאזין אליי. ביום צרתי אדוני דרשתי, ידי לילה נגרע ולא תפוג, מענה הנחם נפשי. אזכרה אלוהים ואהמיה, אשיך ותתעטף רוחי סלע. אחזת שמורות עיניי, נפעמתי ולא אדבר. חישבתי ימים מקדם, שנות עולמים. אזכרה נגינתי בלילה, עם לבבי אשיחה, ויחפש רוחי. הלעולמים יזנח אדוני, ולא יוסיף לרצות עוד. האפס לנצח חסדו, גמר אומר לדור ודור. השכח חנות אל, אם קפץ באף רחמיו סלע. ואומר חלותי היא, שנות ימין עליון. אזכור מעללי אדוני, כי אזכרה מקדם פלאיך. והגיתי בכל פועליך, ובעלילתך אשיך. אלוהים בקודש דרכך, מי אל גדול כאלוהים. אתה האל עושה פלא, הודעת בעמים עוזיך. גאלת בזרוע עמך, בני יעקב ויוסף סלע. ראו חמיים אלוהים, ראו חמיים יכילו, אף ירגזו תהומות. זורמו מים אבות, כל נתנו שחקים. אף חצציך התהלכו. כל רעמך בגלגל, העירו ברקים תבל, רגזה ותרעש הארץ. בים דרכך ושבילך במים רבים, ועקבותיך לא נודעו. נחית כצאן עמך,
ביד משה ואהרון. פרק ע"ח. משכיל לאסף. האזינה עמי תורתי, הטו אוזניכם לאמרי פי. אפתחה במשל פי, אביע חידות מיני קדם. אשר שמענו ונדעם, ואבותינו סיפרו לנו. לא נכחד מבניהם, לדור אחרון, מספרים תהילות אדוני, ועזוזו ונפלאותיו אשר עשה. ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל, אשר ציווה את אבותינו, להודיעם לבניהם. למען ידעו דור אחרון, בנים יוולדו יקומו, ויספרו לבניהם. וישימו באלוהים כסלם, ולא ישכחו מעללי אל, ומצוותיו ינצורו. ולא יהיו כאבותם, דור סורר ומורה, דור לא הכין ליבו, ולא נאמנה את אל רוחו. בני אפרים נושקי רומי קשת, הפכו ביום קרב. לא שמרו ברית אלוהים, ובתורתו מענו ללכת. וישכחו עלילותיו, ונפלאותיו אשר הרעם. נגד אבותם עשה פלא, בארץ מצרים שדה צוען. בקע ים ויעבירם, ויצב מים כמו נד. וינחם בענן יומם, וכל הלילה באור אש. יבקע צורים במדבר, וישק כתהומות רבה. ויוציא נוזלים מסלה, ויורד כנהרות מים. ויוסיפו עוד לחטוא לו, למרות עליון בצייה. וינסו אל בלבבם, לשאול אוכל לנפשם. וידברו באלוהים, אמרו היוכל אל, לערוך שולחן במדבר. הן היכה צור ויזובו מים ונחלים ישטופו, הגם לחם יוכל תת, אם יכין שאר לעמו. לכן שמע אדוני והתעבר, ואש נשקע ביעקב, וגם אף עלה בישראל. כי לא האמינו באלוהים, ולא בטחו בישועתו, ויצב שחקים ממעל, ודלתי שמיים פתח. וימטר עליהם מן לאכול, ודגן שמיים נתן למו, לחם אבירים אכל איש, צידה שלח להם לשובע. יסע קדים בשמיים, וינהג בעוזו תימן, וימטר עליהם כאפר שאר, וכל הימים עוף כנף. ויפל בקרב מחנהו, סביב למשכנותיו. ויאכלו וישבעו מאוד, ותאוותם יביא להם. לא זרו מתאוותם, עוד אוכלם בפיהם. ואף אלוהים עלה בהם, ויהרוג במשמניהם, ובחורי ישראל הכריע. בכל זאת חטאו עוד, ולא האמינו בנפלאותיו. ויחל בהבל ימיהם, ושנותם בבהלה. אם הרגם ודרשוהו, ושבו ושחרו אל. ויזכרו כי אלוהים צורם, ואל עליון גואלם. ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו. וליבם לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו. והוא רחום יכפר עוון, ולא ישחית, והרבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו. ויזכור כי בשר המה, רוח הולך ולא ישוב. כמה ימרוהו במדבר, יעציבוהו בישימון, וישובו וינסו אל, וקדוש ישראל התוו. לא זכרו את ידו, יום אשר פדה מניצר, אשר שם במצרים אותותיו, ומופתיו בשדה צוען. ויהפוך לדם יאוריהם, ונוזליהם בא להשתיון. ישלח בהם ערוב ויאכלם, וצפרדע ותשחיתם, ויתן לחסיל יבולם, ויגיעם להרבה.
יהרוג בברד גפנם, ושכמותם בחנמל. ויסגר לברד בעירם, ומקניהם לרשפים. ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים. יפלס נתיב לאפו, לא חסך ממוות נפשם, וחייתם לדבר הסגיר. ויח כל בכור במצרים, ראשית אונים באוהלי חם. ויסע כצאן עמו, וינהגם כעדר במדבר. וינחם לבטח ולא פחדו, ואת אויביהם כיסה הים. ויביאם אל גבול קודשו, הר זה קנתה ימינו. ויגרש מפניהם גויים, ויפילם בחבל נחלה. וישכן באוהליהם שבטי ישראל. וינסו ויאמרו את אלוהים עליון, ועדותיו לא שמרו. ויסוגו ויבגדו כאבותם, נהפכו כקשת רמיה. ויכעיסוהו בבמותם, ובפסיליהם יקניעוהו. שמע אלוהים ויתעבר, וימאס מאוד בישראל. ויטוש משכן שילה, אוהל שיכן באדם. ויתן לשב יעוזו, ותפארתו ביד שר. ויסגר לחבר עמו, ובנחלתו יתעבר. בחוריו אכלה אש, ובתולותיו לא הוללו. כהניו בחרב נפלו, ואלמנותיו לא תבכנה. ויקץ כישן אדוני, כגיבור מתרונן מיין. ויח צריו אחור, חרפת עולם נתן לעמו. וימאס באוהל יוסף, ובשבט אפרים לא בחר. ויבחר את שבט יהודה, את הר ציון אשר אהב. ויבן כמו רמים מקדשו, כארץ יסדה לעולם. ויבחר בדוד עבדו, ויקחהו ממכלאות צאן. מאחר עלות הביאו, לראות ביעקב עמו ובישראל נחלתו. ויראם כתום לבבו, ובתבונות כפיו ינחם. פרק ע"ט. מזמור לאסף. אלוהים באו גויים בנחלתך, טימאו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאיים. נתנו את נבלת עבדיך, מאכל לעוף השמיים, בשר חסידיך לחייתו ארץ. שפכו דמם כמים, סביבות ירושלים, ואין קובר. היינו חרפה לשכננו, לעג וקלס לסביבותינו. אדמה אדוני תאנף לנצח, תבער כמו אש קנאתך. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו. כי אכל את יעקב, ואת נבהו השמו. אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר יקדמונו רחמך, כי דלונו מאוד. עזרנו אלוהי ישענו, על דבר כבוד שמך, והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. למה יאמרו הגויים, איה אלוהיהם, יוודע בגויים לעינינו, נקמת דם עבדיך השפוך. תבוא לפניך ענקת אסיר, כגודל זרועך הותר בני תמותה. והשב לשכננו שבעתיים אלי חיקם, חרפתם אשר חרפוך אדוני. ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, נודה לך לעולם, לדור ודור נספר תהילתך. פרק פ. למנצח על שושנים עדות לאסף מזמור. רואה ישראל האזינה, נוהג כצאן יוסף, יושב הקרובים הופיע. לפני אפרים ובנימין ומנשה, עוררה את גבורתך, ולך לישועתה לנו. אלוהים השיבנו, והאר פניך ונבשע. אדוני אלוהים צבאות, עד מתי אשנת בתפילת עמך? האכלתם לחם דמעה, ותשכמו בדמעות שליש. תשימנו מדון לשכננו, ואויבינו ילעגו למו. אלוהים צבאות השיבנו, והאר פניך ונבשע. גפן ממצרים תסיע, תגרש גויים ותתעיה. פינית לפניה, ותשרה שורשיה, ותמלא ארץ. כסו הרים צילה,
וענפיה ארזי אל. תשלח קציריה עד ים, ואל נהר יונקותיה. למה פרצת גדריה, וארוה כל עוברי דרך. יחרסמנה חזיר מיער, וזיז שדה יראנה. אלוהים צבאות שובנה, הבט משמיים וראה, ופקוד גפן זאת. וחנה אשר נטעה ימיניך, ועל בן אימצתה לך. שרופה באש כסוחה, מגערת פניך יאבדו. תהי ידך על איש ימיניך, על בן אדם אימצת לך. ולא נסוג ממך, תחיינו ובשמך נקרא. אדוני אלוהים צבאות, השיבנו, האר פניך ונבשע. פרק פ"א. למנצח על הגיתית לאסף. הרנינו לאלוהים עוזנו, הריעו לאלוהי יעקב. שאו זמרה ותנו תוף, כינור נעים עם נבל. תקעו בחודש שופר, בכסל ליום חגנו. כי חוק לישראל הוא, משפט לאלוהי יעקב. עדות ביוסף שמו, בצאתו על ארץ מצרים. שפת לא ידעתי אשמה, הסירותי מסבל שכמו, כפיו מדוד תעבורנה. בצרה קראת ואכלצך, העניך בסתר רעם, אבחנך על מי מריבה סלע. שמע עמי ואעידה בך, ישראל אם תשמע לי, לא יהיה בך אל זר, ולא תשתחווה לאל נחר. אנוכי אדוני אלוהיך, המעליך מארץ מצרים, הרחב פיך ואמלאהו. ולא שמע עמי לקולי, וישראל לא אבה לי. ואשלחהו בשרירות ליבם, ילכו במועצותיהם. לו עמי שומע לי, ישראל בדרכי יהלכו. כמעט אויביהם מכניע, ועל צריהם אשיב ידי. משנאי אדוני יכחשו לו, ויהי איתם לעולם. ויאכילהו מחלב חיטה, ומצור דבש אשביח. פרק פ"ב. מזמור לאסף, אלוהים ניצב בעדת אל. בקרב אלוהים ישפוט. עד מתי תשפטו עוול, ופני רשעים תישאו סלע. שפטו דל ויתום, אני ורש הצדיקו. פלטו דל ואביון, מיד רשעים הצילו. לא ידעו ולא יבינו, בחשכה יתהלכו. ימותו כל מוסדי ארץ. אני אמרתי אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. אכן כאדם תמותון, וכ11 תיפולו. קום האלוהים שפטה הארץ, כי אתה תנחל בכל הגויים. פרק פ"ג. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, והתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידי מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אוהלי אדום וישמעאלים, מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. הסלע הם כמדיין, כסיסרא כיבין בנחל קישון. נשמדו באין דור, היו דומן לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבע וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו, את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער, וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך, ובסופתך תבהלם. מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבהלו עדי עד, ויחפרו ויאבדו.
וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך, עליון על כל הארץ. פרק פ"ד. למנצח על הגיתית, לבני קורח מזמור. מה ידידות משכנותיך, אדוני צבאות. נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני. ליבי ובשרי ירננו אל חי. גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה. אשר שתה אפרוחיה, את מזבחותיך, אדוני צבאות. מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך סלע. אשרי אדם עוז לו, בך מסילות בלבבם. עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו, גם ברכות יעטה מורה. ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון. אדוני אלוהים צבאות, שמעה תפילתי, האזינה אלוהי יעקב סלע. מגיננו ראה אלוהים, והבט פני משיחך. כי טוב יום בחצריך מאלף, בחרתי הסתופף בבית אלוהי, מדור באוהלי רשע. כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני. לא ימנע טוב להולכים בתמים. אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. פרק פ"ה. למנצח לבני קורח מזמור. רצית אדוני ארצך, שבת שביט יעקב. נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. אספת כל עברתך, השיבות מחרון אפיך. שובנו אלוהי ישענו, והפר כעסך עמנו. הלעולם תאנף בנו, תמשוך אפיך לדור ודור. הלא אתה תשוב תחיינו, ועמך ישמחו בך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו. אשמעה מה ידבר האל אדוני, כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה. אך קרוב ליראיו ישעו, לשכון כבוד בארצנו. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו. אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו. פרק פ"ו. תפילה לדוד. הטה אדוני אוזניך ענני, כי אני ואביון אני. שמרה נפשי כי חסיד אני, הושע עבדך אתה אלוהי, הבוטח אליך. חנני אדוני כי אליך אקרא כל היום. שמח נפש עבדך, כי אליך אדוני נפשי אשא. כי אתה אדוני טוב וסלח, ורב חסד לכל קוראיך. האזינה אדוני תפילתי, והקשיבה בכל תחנונתי. ביום צרתי אקראך, כי תענני. אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך. כל גויים אשר עשית, יבואו וישתחוו לפניך אדוני, ויכבדו לשמך. כי גדול אתה ועושה נפלאות, אתה אלוהים לבדיך. הורני אדוני דרכך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי ליראה שמך. אודיך אדוני אלוהי בכל לבבי, ואכבדה שמך לעולם. כי חסדך גדול עלי, והצלת נפשי משאול תחתיה. אלוהים זדים קמו עלי, ועדת עריצים ביקשו נפשי, ולא סמוכה לנגדם. ואתה אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. פנה אלי וחנני, תנה עוזך לעבדיך, והושיע לבן אמתך. עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי ויבושו. כי אתה אדוני,
עזרתני וניחמתני. פרק פ"ז. לבני קורח מזמור שיר, יסודתו בהררי קודש. אוהב אדוני שערי ציון, מכל משכנות יעקב. נכבדות מדובר בך, עיר האלוהים סלע. אזכיר רהב ובבל ליודעי, הנה פלשת וצור עם כוש, זה יולד שם. ולציון יאמר איש, ואיש יולד בה, והוא יכונניה עליון. אדוני יספור בכתוב עמים, זה יולד שם סלע. ושרים כחוללים, כל מעייני בך. פרק פ"ח. שיר מזמור לבני קורח, למנצח על מחלת לענות, משכיל להימן האזרחי. אדוני אלוהי ישועתי, יום צעקתי בלילה נגדך. תבוא לפניך תפילתי, הטה אוזנך לרינתי. כי שבעה ברעות נפשי, וחיי לשאול הגיעו. נחשבתי עם יורדי בור. הייתי כגבר אין אייל. במתים חפשי כמו חללים, שוכבי קבר אשר לא זכרתם עוד. והמה מידיך נגזרו. שתני בבור תחתיות, במחשכים במצולות. עלי שמחה חמתך, וכל משבריך עינית סלע. הרחקת מיודעי ממני, שתני תועבות למו, כלו ולא אצא. איני דאבה מיני עוני, קראתיך אדוני בכל יום, שיטחתי אליך כפיי. הלמתים תעשה פלא, אם רפאים יקומו יודוך סלע. היסופר בקבר חסדך, אמונתך באבדון, היוודע בחושך פלאיך, וצדקתך בארץ נשייה. ואני אליך אדוני שיבתי, ובבוקר תפילתי תקדמך. למה אדוני תזנח נפשי? תסתיר פניך ממני. אני וגובע מנוער, נשאתי אימך אפונה. עלי עברו חרוניך, ביעותיך צמתתוני. סבוני כמים כל היום, הקיפו עלי יחד. הרחקת ממני אוהב ורע, מיודעי מחשך. פרק פ"ט. משכיל לאיתן האזרחי. חסדי אדוני עולם עשירה. לדור ודור הודיע אמונתך בפי. כי אמרתי עולם חסד ייבנה. שמיים תכין אמונתך בהם. קראתי ברית לבחירי. נשבעתי לדוד עבדי. עד עולם אכין זרעך, ובניתי לדור ודור כסאך סלע. ויודו שמיים פלאיך אדוני, אף אמונתך בקהל קדושים. כי מי בשחק יערוך לאדוני, ידמה לאדוני בבני אלים. אל נערץ בסוד קדושים רבה, ונורא על כל סביביו. אדוני אלוהי צבאות, מי כמוך חסין יה, ואמונתך סביבותיך. אתה מושל בגאות הים, בסוג גליו אתה תשבחם. אתה דיכית כחלל רהב, בזרוע עוזיך פיזרת אויביך. לך שמיים, אף לך ארץ, תבל ומלואה אתה יסדתם. צפון וימין אתה בראתם, תבור וחרמון בשמך ירננו. לך זרוע עם גבורה, תעוז ידך תרום ימיניך. צדק ומשפט מכון כסאיך, חסד ואמת יקדמו פניך. אשרי העם יודעי תרועה, אדוני באור פניך יהלכון. בשמך יגילון כל היום, ובצדקתך ירומו. כי תפארת עוזמו אתה, וברצונך תרום קרננו. כי לאדוני מגיננו,
ולקדוש ישראל מלכנו. אז דיברת בחזון לחסידיך, ותאמר שיוויתי עזר על גיבור. הרימותי בחור מעם. מצאתי דוד עבדי, בשמן קודשי משכתיו. אשר ידי תיכון עמו, אף זרועי תאמצנו. לא ישיא אויב בו, ובן עוולה לא יעננו. וחטאתי מפניו צרב, ומשנאיו אגוף. ואמונתי וחסדי עמו, ובשמי תרום קרנו. ושמתי בים ידו, ובנהרות ימינו. הוא יקראני אבי אתה, אלי וצור ישועתי. אף אני בכור אתנהו, עליון למלכי ארץ. לעולם אשמור לו חסדי, ובריתי נאמנת לו. ושמתי לעד זרעו, וכסאו כימי שמיים. אם יעזבו בניו תורתי, ובמשפטי לא ילכון. אם חוקותי יחללו, ומצוותי לא ישמורו. ופקדתי בשבט פשעם, ובנגעים עוונם. וחסדי לא אפיר מאמו, ולא אשקר באמונתי. לא אחלל בריתי, ומוצא שפתי לא אשנה. אחת נשבעתי בקודשי, אם לדוד אחזב. זרעו לעולם יהיה, וכסאו כשמש נגדי. כירח עיקון עולם, ועד בשחק נאמן סלע. ואתה זנחת ותמאס, התעברת עם משיחך. נערת ברית עבדיך, חיללת לארץ נזרו. פרצת כל גדרותיו, שמת מבצריו מחיתה. שסוהו כל עוברי דרך, היה חרפה לשכניו. הרימות הימין צרב, הסמכת כל אויביו. אף תשיב צור חרבו, ולא הקמותו במלחמה. השבעת מטהרו, וכסאו לארץ מגרת. הקצרת ימי אלומיו, העתית עליו בושה סלע. אדמה אדוני תסתר לנצח, תבער כמו אש חמתך. זכור אני מי חלד, על מה שב בראת כל בני אדם. מי גבר יחיה, ולא יראה מוות, ימלט נפשו מיד שאול סלע. איה חסדיך הראשונים אדוני, נשבעת לדוד באמונתך. זכור אדוני חרפת עבדיך, שתי בחיקי כל רבים עמים. אשר חרפו אויביך אדוני, אשר חרפו עקבות משיחך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. תפילה לאחר הקריאה. מי ייתן מציון ישועות ישראל, בשוב אדוני שבות עמו, יגל יעקב, ישמח ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני מעוזם בעת צרה. ויעזרם אדוני ויפלתם, יפלתם מרשעים ויושיעם כי חסו בו.